אז בעלת קליניקה שואלת אותי מהם השלבים של מסע לקוח ומתי הם צריכים לקרות. שאלה מאוד כללית, בואו נפרק את זה. אנחנו צריכים להבדיל קודם כל בין לקוח לליד. לקוח זה בן אדם שהוא כבר שייך אלינו, משלם לנו, הוא צריך פתרון. מה המסע שהוא עובר בפנים זה כבר התהליך האישי שלו. ליד זה בן אדם שמעוניין בשירות שלנו והוא עדיין לא לקוח. אז מהם השלבים של ליד צריך לעבור בשביל להפוך מאחד שלא מכיר אותנו לאחד שמשלם לנו. לכל משווק ולכל בעל קליניקה יש שיטה שונה משלו איך הוא עושה מסע ליד. אבל אנחנו צריכים להבין את העיקרון הבסיסי שעומד מאחורי הכל. קודם כל הוא צריך להיחשף אלינו. זאת אומרת, לקרוא פוסט שלנו פעם ראשונה, לראות סרטון שלנו פעם ראשונה, להתקל במודעה שלנו פעם ראשונה, לקבל הודעה מאיתנו בפרטי בפעם הראשונה, או לדבר איתנו באיזה דיון בפייסבוק בפעם הראשונה. לא משנה באיזה שיטה אתם משתמשים, יש את ההיכרות הראשונית. אחרי האינטראקציה הראשונית, שהיא בעצם החשיפה שלנו, הבן אדם צריך לקבל מאיתנו ערך. זאת אומרת, הוא צריך להבין שאנחנו יכולים לפתור לו בעיה מסוימת. איך אנחנו עושים את זה? אם זה בפרסומת בממומן, אז אנחנו נציג באותה פרסומת את הבעיה שלו ואת הפתרון שלנו לבעיה שלו. אם זה באורגני, אנחנו ניצור סרטונים שמדברים על הבעיות שלו וסרטונים שפותרים את הבעיות שלו. כרגע במשפך שלנו יש לנו חשיפה, הוא נחשף אלינו, ערך, הוא קיבל ערך, הוא הבין שאנחנו יכולים לפתור לו את הבעיה. עכשיו יש לנו מה שנקרא מחירה. מה זה מחירה? בעצם אחרי שבן אדם מבין שאולי כדאי לו לבוא אלינו, אנחנו דוחפים אותו קצת פנימה. יש לי מקום לשני אנשים לשיחת ייעוץ מתנה איתי. בוא, יש לי מקום, יש הזדמנות, תנצל את ההזדמנות. עכשיו יש לנו את הדבר האחרון שבמשפך שהוא באמת נועל אותנו, שזה מה שנקרא הוכחה חברתית. זה אחרי שהלקוח נחשף אלינו, קיבל ערך ודחפנו אותו לאיזושהי פעולה, אנחנו גם מוכיחים לו שעבדנו עם אנשים בעבר, שהצלחנו לפתור להם את הבעיות, שהקליניקה שלנו מתפקדת ועושה את הפעולה כמו שצריך ויש לקוחות מרוצים. פה בעצם השלמנו מסע שלם של לקוח. הוא גם נחשף אלינו, הבין שאנחנו טובים בשבילו, הוא ראה שיש הזדמנות לנצל, והוא מבין שאנחנו גם הצלחנו לעזור לאנשים אחרים. אין שום סיבה שבעולם שהוא לא ירצה להיות לקוח. כמובן, בשביל לגרום לבן אדם להבין את זה, אנחנו קודם כל צריכים להתמקד, ולא להיות רחבים, אלא לדבר לקהל מאוד מאוד ספציפי, על כאב מאוד מאוד ספציפי שאנחנו יודעים לפתור. כי אם כל התוכן שלנו יהיה סביב אותה הבעיה, ואותו הכאב, אוטומטית הקהל יתחמם ויתחמם ויתחמם וירצה להגיע אלינו לקליניקה. ואם עדיין לא מצאתם את הקהל שלכם ואתם לא יודעים מה הבעיה של הקהל שלכם, אתם מוזמנים לכתוב לי בפרטי, אני אשמח לעזור לכם.